אוקיי, עכשיו תעשי את זה, כן, יופי. אוקיי, אני אדבר קצת על העבודות של רענן, אני אשתדל לא לחזור על מה שרענן אמר, כי הוא דיבר יפה מאוד על העבודות שלו. אני קודם כל רוצה להגיד למה בכלל הבאתי את רענן לאוניברסיטה הפתוחה. לפני כמה חודשים מתי מאיר, שהיא האוצרת האחראית כאן על החלל, הזמינה אותי לפגישה והציעה לי לעצור פה תערוכה. ואמרתי לה, אוקיי, אני אחשוב מה מתאים, אני ראיתי את החלל, החלל הוא כמובן לא בדיוק white cube כמו שאנחנו רגילים, זה לא איזה ריבוע עם קירות לבנים, ואני באמת התלבטתי מה אני יכולה להציג במקום כזה. ואז כשיצאתי החוצה וחיפשתי את האוטו שלי, אז גיליתי שאני חונה ב-G3 או ד1, שמי ששם לב, המגרש חנייה של האוניברסיטה הפתוחה מחולק לפי אותיות ומספרים, וזה החזיר אותי כמובן לימיי בבית ספר יסודי, שהיינו ב-G2 או ד3, ואמרתי, או, הנה, יש לי כאן את הפתרון. וכמובן הזכרתי בעבודות של רענן, שהן מחזירות אותנו באיזשהו אופן ל-G3 או ד2, והן קשורות באמת להוויה של בית הספר. זה פעם שנייה שאני מציגה עבודות של רענן, כשעצרתי, כשהייתי עוצרת של גלרת הקיבוץ בתל אביב, עצרתי גם את הארוחה שנקראה סלינו על כתפינו, שהיה, שהציג שם רענן חרלאפ, יחד עם הציירת נוספת, שהייתה מורה בדימוס שהפכה לציירת, חדווה בן דוד. ואז הצגתי את שניהם ביחד, ובתערוכה הזאת באמת העליתי את כל הנושא הזה של חינוך ומרחב הכיתה ותלמידים, להיות, מה זה אומר להיות תלמיד. ומאז אני מוכרחה להודות שאני לא מפסיקה לעסוק בחומרים האלה, ואחד המחשבות שלי זה לעצור באמת תערוכה גדולה על נושא בית ספר, כי אין ספק שאני שואלת עצמי כעוצרת, לאן נעלמו כל הרשמים הוויזואליים? הרי אחת המחשבות שלי זה לעשות תערוכה שיקראו לה בריסטולים, כי אתם יודעים שבריסטול זה בעצם המצע שעליו כל החינוך שלנו היה דבוק שם, והיה צמוד שם, בכל מיני חלוקות קטנות כאלה, של, כמו במסך מחשב קצת, אבל אז המסך מחשב היה בריסטול. בעצם כל החינוך שלנו לערכים, כל הפתגמים של חז"ל, כל התמונות של נשיא המדינה והרמטכ"ל, וכל מה שאנחנו יודעים בעצם היה שם על הקירות של הכיתה, בשורה על הבריסטולים שהמורות היו עושות בלילה, אם הם לא שבתו או משהו, ואני שואלת את עצמי, לאן כל זה נעלם? הרי אנחנו ישבנו שם את ה-12 שנים שלנו, כן? 8 שנים בעממי ועוד 4 שנים בתיכון, או באמצע חטיבת ביניים, בכל הווריאציות. ואחר כך, כשאנשים הולכים להיות אומנים ולומדים בבצלאל, שואלים אותם, ממה אתה מושפע? אז הוא אומר שהוא מושפע מג'ספר ג'ונס, מדמיאן הרסט, מכל מיני אומנים עכשוויים. ובעצם, לאן זה הלך? כל הבריסטולים האלה, איפה זה יושב לנו פה בבק של התודעה שלנו, של הזיכרון הקולקטיבי שלנו. אז אני מאוד מתעניינת בנושא הזה, ואני, אחת המחשבות שלי זה באמת לעשות מחקר על ההתגלגלות, על הגלגולים של הנוסחאות הוויזואליות האלה והטקסטואליות האלה לתוך האומנות הישראלית, ויום אחד אתם תוזמנו או תקראו, אני מקווה, על תערוכה כזאת שאני עוד אעשה אותה. אבל בינתיים אני לאט לאט מתקדמת ואני שמחתי שוב לעסוק בעבודה של רענן בהקשר הזה של האוניברסיטה הפתוחה, שזה באמת מוסד ללימוד, ואני חושבת שהעבודה של רענן מחזירה אותנו גם לילדות וגם למושגים הבסיסיים האלה של לימוד ושל ההצבעה הזאת. וההצבעה של רענן אותי מאוד מאוד עניינה, כי מצד אחד, כמו שכבר אבנר קצת ציין, אפשר לפרש את ההצבעה באופן אמביוולנטי. מצד אחד, הצבעה זה אופן של שיתוף פעולה. המורה שואל, התלמיד עונה. כלומר, זה סוג של התמסרות למערכת, סוג של היענות למערכת. מצד שני, ההצבעה אולי יכולה גם להפתיע. כלומר, התלמיד המצביע, אולי יש לו איזו יוזמה חדשה, אולי הוא רוצה להגיד איזה רעיון חדש. כלומר, ההצבעה היא גם לקיחת יוזמה.
אז אנחנו לא יודעים פה לאן כל תלמיד מצביע באמת, האם הוא מצביע כדי להביא משהו חדש לעולם, או שהאם הוא מצביע כדי לענות את התשובה שמצפים ממנו. כן, זאת אומרת, יש לנו כאן שתי האופציות האלה, שזה מין דלתות מסתובבות כאלה, ושני הטיפוסי תלמיד הזה, זה שמצביע כדי להעיר, כדי להוביל את הדיון למקום אחר, או זה שמצביע כדי לסגור וכדי למלא את הציפיות. אז זה מאוד עניין אותי, וגם כמובן הכיתה והחינוך, כמי שבוגרת מערכת החינוך הישראלית, הממלכתית, ועברתי את כל הטקסים, והרמתי, הנפתי טנא, והייתי נר דלת, וכל הדברים שעושים לנו בבית ספר, ושאנחנו עוברים בבית ספר. אני חושבת שהנושא הזה הוא מרתק, ואני זוכרת בזמנו, הייתי פעם בביקור בברלין, ראיתי תערוכה של הקה, אמן גרמני מאוד ידוע, שכל התערוכה שם הייתה, היה לה לוח של כיתה, והיה כתוב שם 100 פעמים משהו כמו אסור לדבר, או מין עונש כזה שכותבים, תכתוב 100 פעמים, והקה באמת דיבר שם על החינוך הגרמני, נושא שעולה אצל בויס עם הלוחות שלו, ואצל אמנים רבים נוספים. כלומר, הנושא של החינוך הוא בהחלט נושא מרתק, אבל רענן, דבר נוסף אני רוצה להגיד שאם אבנר הפגיש אותנו עם חוקרים, עם היסטוריונים, עם סוציולוגים, שדיברו גם על הסוציולוגיה של החינוך ועל ההיסטוריה של החינוך ואיך נוצרה המערכת הזאת של בית ספר ושל כיתה, אני רוצה להזכיר כאן חוקר נוסף שנתן לי כאן השראה, והוא גסטון בשלר, שהוא פילוסוף צרפתי, פילוסוף או הוגה דעות או קצת משורר, הוא בוודאי לא סוציולוג, אולי קצת סוציולוג, הוא מין דמות כזאת קצת שונה, ובין הספרים שהוא כתב, הוא כתב ספר על הפואטיקה של החלל, The Poetic of Space, ושם הוא מנסה להפריד בין החללים, לא ברמה החברתית, אלא באמת ברמה של האפיונים, של הניואנסים שלהם, והוא מדבר שם גם למשל על החלל של עליית הגג, הוא מגדיר את עליית הגג כמקום של החלום בהקיץ, שזה נורא יפה. כן, החלום אצלו דווקא לא מזוהה עם חדר השינה, לא מזוהה עם הכרית והסדין, אלא החלום בהקיץ, הוא מדבר על זה כערך תרבותי. כי מה זה חלום בהקיץ? חלום בהקיץ זה מרחב של חירות פנימית. כל אחד יכול לפנטז מה שאנחנו אומרים, כן? הפנטזיה היא דבר נורא חשוב, ולא רק פרויד גילה את זה, גם גילו את זה הרבה ילדים שישבו וחלמו בכיתה, כמו שחולם את הילדה הזאת ששמנו כאן על ההזמנה. בשלר דיבר על החלום בהקיץ כדבר, כמרחב פרטי, כמרחב אינטימי, והוא הזכיר למשל שזה קורה, זה קורה נניח בעליית הגג, או זה קורה באיזה מין פינות של הבית, או זה קורה באיזה מין חלקים כאלה שאתה יכול להיות עם עצמך. הוא דווקא דיבר על המקום הזה של להיות עם האדם עם עצמו, בלי המסך ובלי המקלדת ובלי שום דבר, כמקום שמפתח את האישיות. ואני, המחשבה הזאת שלי על זה שבעצם העבודה של רענן עוסקת בשלושה מרחבים, היא באמת מושפעת מהמיון הזה של המרחבים של בשלר, של כל מרחב, יש את האפיון שלו, יש את החירויות שלו, יש את הפריבילגיות שלו, יש את הגינונים שלו, כן, אנחנו מתנהגים בכל מרחב אחרת, וכל מרחב נותן לנו, מעניק לנו משהו אחר. אני רוצה גם לדבר על המרחב הדיון של האמנות הישראלית, שבו בעצם לביוגרפיה הפרטית של האומן כמעט ואין מקום. רק אתמול שמעתי הרצאה של אלן גינטון, אוצרת של האמנות הישראלית במוזיאון תל אביב, והיא הזכירה את זה שרפי לוי בקטלוגים שלו ביקש, הסכים שיכתבו, הוא נולד ב-1936 תל אביב, חי ועובד בתל אביב. זה מה שאנחנו בדרך כלל גם כותבים בקטלוגים, נולד פה ושם, חי וזה וזה. ואסור בעצם לדבר על הביוגרפיה הפרטית, כי זה נחשב למין נרטיב, למין סיפור, למין אילוסטרציה של החיים של האמן, שהם לא חלק מהאומנות שלו. ככה האמין המודרניזם, ככה האמינו שנים רבות, שהאומנות היא טהורה, היא נקייה, היא לא הסיפור של האומנות. והנה עכשיו יש בכתיבה על אומנות, יש ז'אנר או יש תפיסה חדשה שאומרת שהחיים של האומן הם חלק מהסיפור.
אלן הזכירה את זה בזה שבקטלוג של ארי אברמסון, היא מספרת את סיפור חייו, את איך הוא עלה לארץ, איך הוא נפצע, איך הוא איבד את הרגל וכו' וכו'. אבל אני רוצה לומר שרענן, מבלי שהוא חיכה לאישור של הז'אנר החדש, של הכתיבה של האומנות, רענן מביא כאן בפנינו את הסיפור של החיים שלו. כלומר, זה לא סתם, זה לא כל כך נפוץ, זה אפילו לא כל כך מקובל, אם תחשבו ביחס נניח לרפי לוי, או אפילו לכל אמנים אחרים של, של, של פעילים, שאמן מביא איתו את, ה, את, את אבא ואמא שלו, את, ה, את הזיכרון המאוד מאוד פרטי ומאוד מאוד אינטימי שלו. וכמו שאני תכף אסביר, אני אגלה לכם, יש גם מרחב נוסף רביעי בעבודה של רענן, שאני אראה אותו רק בשקופיות, הוא לא נוכח כאן בתערוכה, וזה המרחב של אתרי הבנייה, ובעצם מה שמחבר אותם, את המרחבים האלה, זה שוב הגורם הביוגרפי, כי אבא של רענן היה עבד בבניין, הוא היה שרברב שמומחה לשרברבות בניין, והוא עבד באתרי בנייה ועבד בחברות בנייה, ובחופשים רענן הילד היה מצטרף אליו לעבוד ולהרכיב צינורות ולעבוד באתרי בנייה. כך שבעצם אנחנו יכולים לראות שהעיסוק הזה בקרשים, העיסוק הזה בחומרי עבודה, בג'ריקנים, בכל הדברים האלה הוא חלק, הוא איזה מין סוג של מחווה לעבודת הכפיים. ויש בעבודה הזאת, בכל המערך הזה יש איזה היבט ביוגרפי. אבל כשרענן מצייר כאן את אבי ואני, כשהם יוצאים לדרך, המחווה הזה לאבא, הוא בעצם איזשהו מיכל, איזשהו נקודת מוצא, שמכילה את כל שאר האתרים האחרים. כי זה גם המרחב של הילדות, וזה המרחב של העבודה, וזה המרחב של המחסן, של הסטודיו, שם בעצם העבודה, המלאכה, כל הצירופים והחיבורים האלה שרענן עושה, החיתוך, הנגרות, ההלחמה, מופיעים בתוך הזה. אני רוצה לומר שהמדיום הזה גם של הנה, אמי, האם שמלווה במבט את האבא והילד שיוצאים החוצה, זה כבר רענן באמת דיבר על זה בחוץ. אבל אני רוצה רק להגיד שמבחינתי אני חושבת שהמדיום הזה של צבעי מים הוא מדיום מוצלח במיוחד כדי לתאר את הסוג הזיכרון. כי בניגוד למה שיורם אשת כאן הציג את הזיכרון של אלבומי משפחה, רענן לא צייר את הציורים האלה על בסיס תמונות מצולמות, אלא זה על בסיס זיכרון. זה הבדל חשוב, כי כאן אנחנו עוברים מאלבום המשפחה, אנחנו עוברים למין פרוסט כזה, כן? למין תולדות הזמן האבוד, שזה בעצם הכל זיכרון ויזואלי שנשאר, תמונות שנשארו, סצנות שנשארו, שהם אף אחד לא צילם בירושלים של שנות ה-60, אף אחד לא צילם אותם עומדים ועוצרים מונית. אבל הזיכרון הזה, התחושה הזאת שאני ליד אבא שלי יוצא ביום שבת לעתיקה, אנחנו עוצרים מונית, אנחנו עולים, אנחנו עולים על המונית, מטפסים על המונית, אבא שלי איתי, אנחנו יוצאים, אנחנו קונים, אנחנו חוזרים, סוחבים את השקיות, פוגשים את הדתיים, לא פוגשים, המתח הזה, נפגוש דתיים, לא נפגוש, זה הכל זיכרון רגשי, זה זיכרון פרוסטיאני, ובמובן הזה הדיו שהוא כזה עמום, והוא לא יכול להיכנס לפרטים, כן? זה לא צבע שמן שבו כל זהרור של העין, כל ניצוץ של האישון מונצח במכחול, אלא כאן הכל כזה כאילו קצת פרום, כאילו קצת לא מגיע עד הסוף, לא מגיע לפרטים הסופיים. ולכן השילוב הזה של הזיכרון הפנימי עם המדיום הזה של צבעי מים הוא כל כך מדויק כדי לתת את התחושה הזאת של תמונות מתוך זיכרון פנימי ולא מתוך אלבום המשפחה. כן, למרות שזה נעשה, כמו שרענן אמר, בקורס של האלבום המשפחתי, אבל זה כל כך משהו מיוחד ומיוחד בסדרה הזאת וגם בהיבט האוטוביוגרפי הזה, שזה משהו שרענן נושא איתו בתוכו. כסיפור. עכשיו אנחנו יכולים לשחזר פה לא רק את התקופה, את ירושלים, אני בקטלוג מצטטת שם מתוך ספרו הנודע של עמוס עוז, סיפור על אהבה וחושך, שהספר כולו, להפתעתי, עכשיו שעיינתי בו פעם נוספת, הספר מתחיל במשפט על איך כל לילה
הוא היה, ההורים היו הופכים את חדר, את החדר שינה, את הסלון לחדר שינה, ואיך היו פותחים את המיטה הזאת שהתחבא שם בפנים, היו מוציאים אותה וכולי, וכל המרחב הזה היה משתנה ממרחב של סלון למרחב פרטי של שינה. זאת אומרת, אפילו עמוס עוז מתחיל את ספרו העווה הזה עם הפרט הזה, וגם בעבודה של רענן יש את אותו פרט, כן, על המיטה המתקפלת הזאת שהיו פותחים אותה כל ערב. אז כך שזה, באמת יש פה, אפשר לדבר על, על העבודה הזאת, על הסדרה הזאת, כסדרה של תקופה, כן, של שנות ה-60 המוקדמות, כשעדיין חדרי שינה היו הופכים, חדרי סלון היו הופכים לחדרי שינה, כשעדיין, רק כשמלחמת ששת הימים רק עברה, ופתאום ירושלים גילתה את העיר העתיקה, ופתאום היה אפשר ביום שבת, היה לאן ללכת. אפשר לדבר על זה גם כמאפיין של תקופה, וכמובן השולחן הסלוני הנמוך, שהיה בכל סלון ישראלי, כן? וסביבו התנהלו השיחות עם המשפחה, עם הדודים, עם ההורים, עם החברים. אבל אני מבקשת מעבר לזה, לדבר יותר על ההיבט האישי, האינטימי הזה של הזיכרון הפנימי. הציור הזה מתוך תערוכה, התערוכה המודו שעצרה עדה נעמני, שנמצאת איתנו כאן, המודו, שם של משחק ילדים, ציור שמן שגם הוא עוסק בילדות, והוא בעצם נותן כאן, ציור של רענן כמובן, לא רק את הילד המשחק, כן, את הדמות הזאת של הילד המשחק, אלא גם את הילד הבונה, כי כמו שאתם רואים, המשחק הוא איזה מין כמה קרשים, שבוודאי רענן או מישהו מחבריו חיברו אחד לשני, ועם שני גלגלים שהתחברו ויצרו את הקורקינט הזה, כן, זה לא אופניים חשמליים שקונים היום, אלא קורקינט שנעשה ב-homemade כזה, בעבודת יד, תוך כדי אילתור ותוך כדי לקחת קרש מפה ומשם. כלומר, גם התכונה הזאת של רענן של לבנות את הדברים, וגם המשחקיות הזאת, והשימוש הזה במשחק בילדות כחלק, הנה כאן אני משחק בשוליות, מתוך הסדרה שתלויה כאן בחוץ. זאת אומרת, כל העניין הזה של הילדות ומשחקי הילדות. הנה עוד ציור שמן מתוך התערוכה המודו, שלא מוצג כאן. שוב, הקורקינט הפרימיטיבי הזה, אתם רואים את המסמרים הבולטים, רואים את הגלגלים הקצת מגושמים, ורואים את שני הילדים האלה שעומדים שם, כן? אחד מרכיב את השני, והם נוסעים יחד. משחקי הילדות, שוב, נושא שרענן עוסק בו, ו... הנה האפיפון, וכאן, מכאן אנחנו, אני עוברת באמת למרחב הנוסף, והוא המרחב של אתרי הבנייה, שכמו שאמרתי, רענן מכיר, שגם הם קשורים אצלו לילדות, כלומר, הם גם יוצאים או נובעים מאותו מקור של זיכרון ילדות, של פיגומים, של בניינים, של פועלים, עובדים, פועלים עובדים ליד פיגומים, גם ציורים בצבעי מים, ומתוך זה צמחה העבודה הנפלאה שרענן חרלפ הציג במוזיאון הרצליה, לפני כשנתיים, שלוש, עבודה שהיא באמת נקראת פיגומים, והיא בנויה כולה מקרשי בניין. וזהו בעצם המרחב הרביעי שלא נמצא בתערוכה הזאת, כי הוא גדול מדי, למרות שיש פה קיר בטון, אבל אנחנו לא הבאנו דווקא את העבודה הזאת. בעבודה הזאת של הפיגומים, שהיא בעצם מנציחה גם את המחווה לאב הפועל בניין, גם את המקום הזה של הבניין, אבל גם את האסתטיקה הזאת שיש בה גם מתוך מן הגריד של הציור המודרני, כן, ההפשטה הגיאומטרית של הציור המודרני, ויש פה עוד משהו שרענן פיתח, והוא כאן אנחנו רואים את הרענן והפועל הנוסף, העוזר שבונים את הפיגומים, אבל כאן רואים את זה יותר טוב, השילוב של טכניקה של פרספקטיבה, דו-ממדית, פרספקטיבה רנסנסית, שיוצרת עומק, כשרענן משליך אותה על הפיסול התלת-ממדי, כן? אתם תשימו לב שהעבודה כאילו עוברת איזה סוג של השטחה, איזה סוג של הקצרה פרספקטיבית, למרות שהיא בעצם תלת-ממדית. כלומר, רענן משלב פה גם טכניקות של ציור וגם טכניקות של פיסול, והוא משלב פה שפה גבוהה של אומנות, של תורת הפרספקטיבה, עם שפה פרולטרית של בנייה
בחומרים פשוטים ומאוד, חומרים של בנייה, בקרשי בניין. אותו קיר נוסף כזה של פיגומים בנוי, ואתם יכולים לראות אותו בכניסה לבית ספר המנשר, בית ספר לאומנות שנמצא בדרום העיר. ומאותם קרשי בניין, מאותם חומרים, רענן גם מפסל, כשהוא באמת מייצר שוב את הראייה הפרספקטיבית הזאת, קצת סזנית כזאת, כמו שסזן צייר את הקערות עם איזה מין השטחה פרספקטיבית, שהוא משליך אותם על השפה התלת-ממדית הזאת של הפיסול. כלומר, השילוב הזה של ידע, ידע באומנות, עם ערכים של עבודה, של בניין, של פועלים, הוא מציג פה איזה שילוב מאוד מאוד מעניין ומיוחד, שאני לא מכירה דבר דומה לו באמנות הישראלית, ומבחינה זאת רענן גם פה ברפסודה שהוצגה בתערוכה שעצרתי במוזיאון נחום גוטמן בזולו, התערוכה, לא בזולו, סליחה, בתערוכה שעסקה בצליינות, במסעות, בהרפתקאות, העבודה רפסודה, שמורכבת מעמוד חשמל מנוסר, קשור בחבל הזה, חבל שגם הוא נמצא ברחוב, חבל עם מושחר מלכלוך, וגם פה אנחנו רואים מצד אחד את חוכמת האלתור וחוכמת הבנייה, כן, מחומרים פשוטים, חומרים מצויים, ומצד שני אנחנו רואים את הפרספקטיבה הזאת, ההשטחה הזאת שקשורה לשפת הציור. ומכאן אנחנו מגיעים גם לעבודות האלה, שהן כולן עבודות בעץ, וגם הן, אני רוצה להגיע רגע לעבודות האלה, שגם הן מכילות את המרחב הזה, מרחב הסטודיו של האמן, המרחב של העבודה, ומה שכל כך מפתיע בעבודות מהסוג הזה, שהן עשויות מאותם חומרים שהן מתארות אותם. כלומר, אם הן מתארות מדפים, הן עשויות מהפרופילים של מדפי ארגז, אם הן מתארות בד, הן עשויות מהבד הזה, אם הן מתארות בקבוק, אז הן עשויות מחתיכות של פלסטיק. כלומר, העבודות, הם מייצגות את עצמם, את החומרים של עצמם, והם באמת עשויות מהחומרים של המחסן, מהפרופילים של הברזל, מהפלסטיק של הג'ריקן, מהבקבוקים, מהמכחולים, מהאפרונות, מכל הדברים האלה, והם באמת מציעות את אותו אתר, שהוא גם אתר של עבודה, גם אתר של מחשבה, של יצירה, וגם האתר של החלום בהקיץ, כמו שבשלר קרא למרחבים הפרטיים האלה, ששם ידו, שם עינו של המורה לא מגיעה, המבט המפקח של המורה לא מגיעה לשם, אתה לא צריך להצביע כאן, אתה לא צריך לתפקד בתוך המערכת הממשמעת של החינוך ושל הכיתה, וכאן אתה רשאי באמת לייצר את השפה הפרטית שלך. אז אני חושבת שבין שלושת המרחבים האלה, והנה התלמיד הביישן, בין שלושת המרחבים האלה, אני חושבת שרענן כאן, לא רק שהוא המציא טכניקה חדשה, שאני לא מכירה אף אחד שעובד ככה עם הדיקט וכיפוף הדיקט והלחץ, אני חושבת שרענן יצר פה איזה מין קישור בין שלושה מרחבים, שכל אחד באמת בא ממקום אחר, אבל הם כולם בעצם מתחברים בעצם ומתנגזים למקום הזה של הסטודיו, שם גם נוצרו העבודות. אז תודה, עכשיו 7 בדיוק. רק רגע, אני רוצה קודם כל להודות לטלי על שהוליכה אותנו כל כך יפה בנתיבות עבודתו של רענן, ותודה לרענן על שאתה מציג אצלנו את העבודות המקסימות, ותודה לכם שהגעתם, וערב טוב לכולנו.